שלום, שמי שני ליבמן ואני עורכת דין שעוסקת בתחום דיני המשפחה. אני רוצה לדבר איתכם היום על הכתובה. כתובה זה בעצם חוזה שחותם עליו הבעל, אבל הוא חוזה הדדי לחלוטין, שבו בעצם הבעל מתחייב לדאוג לאישה, לפרנסתה, לכלכלתה, לבגדיה, לאוכל שהיא אוכלת, אפילו לקיום יחסי אישות. זאת אומרת, הבעל בעצם מתחייב לדאוג לאישה על כל הצדדים והמובנים של חיי הנישואים. החוזה הזה הוא הדדי לחלוטין, בעצם גם האישה מחויבת לו, אבל האישה לא נדרשת חתימתה. כי מבחינת הדין הדתי, חתימה של בעל נחשבת, חתימה של אישה קצת פחות. מתי אנחנו בעצם רואים תביעות כתובה? תביעות כתובה באות לידי ביטוי סביב העניין הזה של עילת גירושין. עילת גירושין יכולה להיות אחת מכמה עילות, יכולה להיות בגידה, יכולה להיות אימפוטנציה, יכולה להיות מחלה, יכולה להיות עקרות, יכול להיות אלימות, והיום בעולם המודרני של היום יש לנו את העילה שנקראת בעצם מאיס עליי, שזו עילה שצד אחד אומר נמאס לי ולא בא לי יותר על הצד השני. המשמעות של הכתובה היא משתנה בין הבעל לבין האישה. כאשר אישה היא זו שתובעת את הגירושין ואין לה עילת גירושין, היא בעצם לא יכולה לתבוע את כתובתה. אם יש לה עילת גירושין, היא יכולה לתבוע את הכתובה שלה. מנגד, בעל שתובע גט, אם אין לו עילת גירושין, מחויב בתשלום הכתובה, ואם יש לו עילת גירושין, הוא בעצם יכול לבקש פטור מתשלום הכתובה, מכיוון שכאילו האישה היא זו שהפרה את ההסכם בין הצדדים. צריך לקחת בחשבון שכתובה נפסקת בנפרד מסוגיית הרכוש. זאת אומרת, לא ניתן לתבוע גם כתובה וגם את מחצית הרכוש ככל שאחד עולה על השני. אם הכתובה היא הרבה מעבר למחצית הרכוש, האישה לא תקבל את חלקה ברכוש, ואם הרכוש הוא הרבה מעבר לכתובה, האישה לא תקבל את הכתובה גם אם היא מגיעה לה. מתי אנחנו רואים תביעות כתובה? בעיקר כחלק מאיזושהי סנקציה כלכלית לגבר שמפרק את הבית בניגוד לדעתה של אשתו, או אישה שתובעת שלום בית. צריך לקחת בחשבון שתביעות כתובה הן בעיקרן תביעות טקטיות. בית הדין הרבני לא נוהג לפסוק כתובה במלואה, זה לא אומר שהוא לא פוסק, הוא הרבה פעמים פוסק, אבל הרבה פעמים תשלום הכתובה הוא בעצם תשלום חלקי של הכתובה, בין 10 ל-20%, מעין תשלום שוחד כזה שאומר, קחי את הכסף הזה ותני לנו לסיים את הנישואים. צריך לקחת בחשבון שבתי הדין הרבניים לא כל כך אוהבים את סוגיית הכתובה, מכיוון שיש לה השפעה על הרכוש. הרבה פעמים ברגע שיש את שתי התביעות האלה במקביל, נוצר מצב שתביעה אחת מבטלת את השנייה. מה גם שתביעת הכתובה דורשת בעצם את הוכחת עילת הגירושין, קיומה או אי קיומה, מה שגורם לדיוני הוכחות, מה שגורם להערכת ההליך המשפטי סביב הגט, דבר שהדיינים לא כל כך אוהבים לעשות. בתקופה האחרונה אנחנו רואים יותר ויותר מצבים שבו בית הדין הרבני אומר, תסיימו את הגט ונמשיך לדון בכתובה לאחר מכן. זו טעות ואסור להסכים לכך. מה שקורה כאשר תביעות הכתובה נדונות אחרי הגט, לא ניתנת להם שום עדיפות מבחינת בתי הדין הרבניים, ואז אנחנו רואים משיכה וסוג של עינוי דין, ההליכים המשפטיים ממשיכים בלי סוף. הכתובה חייבת להיות כנגד הגט, על מנת שיהיה לזה איזושהי אפקטיביות בהליך המשפטי. זה סוג של קניית הגט, בין אם מהצד של האישה או בין מהצד של הגבר, וזה גם סוג של אומדן אמיתי, איך אנחנו מסיימים את הנישואים שלנו, כיצד תהיה החלוקה הרכושית, מה הסיכונים הכלכליים שלנו, מה התשלומים שבגינם נחויב. צריך לקחת בחשבון שתביעת הכתובה יכולה לדון אך ורק בבית הדין הרבני, היא תביעה שכפופה לחלוטין להלכה היהודית, היא פחות אזרחית במהותה ואין איזושהי פסיקה אזרחית שאנחנו מכילים עליה. עורך דין שמנהל תביעת כתובה כחלק מטקטיקה או אסטרטגיה של תיק חייב לקחת בחשבון שהתביעה הזאת יכולה to make or break his case, ולכן אנחנו צריכים לקחת בחשבון כמה וכמה גורמים לפני שאנחנו תובעים כתובה, האם הגט דחוף לנו או לא, מי בעצם עזב את הבית, האם יש לנו יכולת להוכיח עילת גירושין, האם אנחנו בכלל רוצים להוכיח עילת גירושין, ומה משך הזמן של ההליך הזה יגרום לנו לשאר ההליכים. בהסכמים אנחנו רואים הרבה פעמים שאישה מוותרת על הכתובה ועל התוספות שלה, כחלק בעצם מוויתור כולל של הזכויות. זה לא אומר שאין סיכוי שהיא תצליח לתבוע אותה אכן במידה ואכן היא תתבע אותה, זה רק אומר שהוויתור הזה נעשה מתוקף היותו ויתור קטן יחסית. זאת אומרת, מכיוון שאנחנו יודעים שתביעות הכתובה בדרך כלל לא ניתנות
במלואן, והן בדרך כלל גם מהוונות אל מול הרכוש. אנחנו לא מאוד עומדים עליהם, ואנחנו מגישים אותם אך ורק כטקטיקה משפטית. יש מקרים שבהם מאוד נכון לעמוד על תביעת הכתובה, אם אין הרבה רכוש לחלק, או אם אחד הצדדים בעצם ברח מהנישואים שלו כצדק, או אם אחד הצדדים פירק את הזוגיות שלו בשביל פרק ב'. במקרים האלה בית הדין הרבני יותר עומד על תשלום הכתובה, ולכן הוא גם פוסק אותה, והרבה פעמים במלואם. אנחנו רואים בזמן האחרון יותר ויותר מצבים שבהם הרב שמחתן את הצדדים לא נותן להם לחתום על סכום כתובה גבוה מדי, מכיוון שנהוג לחשוב שהכתובה זה לא משהו שניתן לתבוע אותו או אף פעם לא ניתן. היום, בגלל שיש מודעות לזה שהכתובה היא חלק אסטרטגי וטקטי מהליך הגירושים, וזו תביעה שכן עומדים עליה, וזו תביעה שהרבה פעמים משנה לחלוטין את פני הדברים בהליך הכללי של הגירושים, במכלול התביעות. הרבנים שהיום מגיעים איתנו לחופה יותר ויותר מודעים לזה. אנחנו רואים ביותר מצבים שבהם הרב אומר, אני לא מוכן שיחתם סכום מעל סכום מסוים, ואנחנו מגבילים את הסכום בדרך כלל לכ500,000 שקלים. אלה היום סכום התביעות הכולל שאנחנו רואים בין הגבוהים שביניהם. צריך גם לקחת בחשבון שתביעת הכתובה היא לעולם לא מתנהלת בנפרד, והיא תמיד תהיה כנגזרת של תביעת הגירושים, בין אם מגיש אותה הבעל, בין אם האישה, כנגזרת של תביעת שלום בית, אם אכן יש תביעה כזאת, בין אם מגיש אותה הבעל ובין אם מגיש אותה האישה, ובגלל שהיא גם משפיעה על שאר התביעות, אנחנו בעצם רואים אותה כסוג של אחד ממכלול, ובונים אותה בהתאם לשאר הנסיבות בתיק. אם אתם רוצים לדעת אם אתם זכאים לכתובה, או אם יש סכנה שתשלמו כתובה, אתם יכולים לפנות אליי בכל אחד מפרטי ההתקשרות, פייסבוק, יוטיוב, טלפונים, משרד. אני זמינה ומוכנה לענות.